שבוע טוב, ערן סולומון כאן, עם עוד הבזק תורה, בהמשך לפרשת השבוע שאנחנו יוצאים ממנה, שמסתיימת בפרשייה האחרונה של קריאת שמע, פרשת ציצית. אז הפרשה עצמה, הפרשייה עצמה מסתיימת, אני השם אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים, אני השם אלוהיכם. כך היא מסתיימת, ובסידורים, תסתכלו באותיות הקטנות, בסוף קריאת שמע, בפסוק הזה, כתוב שמה שבפסוק הזה לכוון שאנחנו זוכרים, מקיימים את המצווה הזאת, לזכור את יציאת מצרים בכל יום. אני רציתי להוסיף עכשיו איזשהו סוג של כוונה וחצי נוספת שנראה לי שהם נכונים, כוונות נכונות בתוך הפסוק הזה, רק הם יותר נסתרות, וזה שבאמת היציאה ממצרים, שהעניין שלה זה היה החירות, התהליך הזה בעצם לא הושלם, החירות לא הגיעה למילואה עד שקיבלנו את התורה. אחרי ספירת העומר וכו', חג השבועות. כמו שהמדרש אומר, והמכתב, מכתב אלוהים, חרות על הלוחות, אל תקרא חרות אלא חירות שאין לך בן חורין אלא עוסק בתורה. אז בעצם השחרור הגמור ממצרים הוא בקבלת התורה. וקבלת התורה זה בעצם מה שאנחנו מקבלים אותו עלינו להיות לאלוהים שלנו, שלנו ושל כל העולם כולו. אז אפשר לראות גם את זה בתוך הפסוק הזה, אני השם אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוהים, זה בעצם הרמז של קבלת התורה. אז אפשר להוסיף אולי בתוך הכוונה הזאת, ביציאת מצרים או בחירות שהקדוש ברוך הוא נותן לנו, גם את הפן הזה שהוא קבלת התורה באני להיות לכם לאלוהים, שאנחנו מקבלים עלינו את אלוהותו דרך קבלת התורה. נו, ומה עכשיו? אחרי שיצאנו ממצרים והגענו לחירות המלאה בקבלת התורה, מה עכשיו? אז מה שמחכה עכשיו בעצם זה הכניסה לארץ ישראל, שהובטחה לנו, אבל גם אנחנו צריכים לרצות בה. ובאמת התורה יש גם לה בחינה שהיא צריכה להיות לצאת לא מסיני אלא מירושלים, מציון, כי מציון תצא תורה ודבר השם ירושלים. אז באמת המהלך מושלם, חירות גמורה בתורה, ושהתורה הזאת בעצם תצא מירושלים על ידי בניין בית המקדש והשלמות של ישראל על אדמתם. אבל זהו, שתי הבחינות האלה של קבלת התורה וקבלת ארץ ישראל, נקרא לזה, יש בהם איזשהו צד שעדיין צריך עבודה, ואולי בגלל זה הם נסתרות יחסית הכוונות האלה, כי באמת את הקושי בזה אנחנו מציינים בעצם בתקופה הזאת של שלושת השבועות שנקראים בין המצרים, בין י' ז' בתמוז, שזה הזמן ש היה חטא העגל ונשברו הלוחות, שזה פגם בקבלת התורה, ותשעה באב, שזה הזמן שעל פי המדרש המרגלים חזרו מהמשימה שלהם, ובעצם התפקששו העניינים גם בעניין של ארץ חמדה והקבלה שלנו של ארץ ישראל. אז אלה שתי בחינות שהן יותר נסתרות, ואחת יותר נסתרת מהשנייה, קבלת התורה עוד איכשהו, אבל העניין של ארץ ישראל הוא בעייתי, ועליו צריך לעבוד. אז צריך לעבוד עליו מן הסתם בתקופה הזאת של שלושת השבועות. השבוע מתחיל חודש תמוז באמת, ואולי אפילו לפני שמגיעים בכלל לכל התקופה הזאת, לעשות איזושהי הכנה, כמו שאני אומר תמיד, שאולי השנה כשמשה רבנו ירד בי"ז בתמוז מהר סיני, לא יישברו הלוחות שוב פעם. וכמו שאנחנו יודעים שהימים האלה יהפכו לססון ושמחה. שיהיה שבוע טוב.